בית חב"ד קוזומל, שלישי על גחלים, אלוקות. יש שאלה, שכולם מתחבטים בשאלה הזאת. קראתי שבעולם החופשי יותר, לא השמרני, כל זוג שני מתגרש. איזה פחד. למה זה קורה? אז בעצם אנשים מתחתנים מאיזשהו רצון מסוים, מאיזושהי הבנה מסוימת, ושזה בן הזוג שלהם, בת הזוג שלהם. ואז שהם באמת מתחתנים, אז מתגלה האמת שזה לא בדיוק החלום שהם חלמו. ואז במקום יש אנשים שאומרים בוא נעשה את החלום הזה, יש אנשים שאומרים לא, אני תקוע בחלום שלי וכל עוד אני לא אגיע לחלום שלי, לא מעניין אותי כלום. בפרשת שבוע שלנו אנחנו רואים את זה. יעקב רואה את רחל ואומר זאת אשתי. ואז לבן אומר לו 7 שנים. אז הוא אומר אוקיי, אני אעבוד 7 שנים. ורחל בתך קטנה. אחרי 7 שנים הוא עושה לו את התרגיל הגדול, אחד התרגילים המגעילים ביותר, והוא קם בבוקר, והנה לאה. ואז הוא עובד עוד 7 שנים וכולנו מכירים את הסיפור. זה האבא ואמא שלנו, של עם ישראל. יעקב, ישראל, 12 שבטים, זה רחל ולאה. מה אנחנו לומדים מהסיפור של רחל ולאה? הסיפור של רחל ולאה זה לא רק רחל ולאה, זה כל אחד ואחד מאיתנו. גם גברים וגם נשים. כולנו מתחתנים עם רחל. מי זאת רחל? רחל זה משון רכילות. רחל זה כבשה, זה רוגע, שלווה, נעימות, יופי. וקמים בבוקר עם לאה. עם לאה. לאה זה לאות, עייפות, כבדות, קושי החיים, אתגרי החיים. וזו הנקודה שבעצם אנשים או מפרקים או מבינים, אוקיי, יש פה משהו. לאה נקברת עם יעקב. לאה, רוב השבטים מגיעים מלאה. זאת אומרת, דווקא לאה בסוף היא זאתי ששולטת, והיא זאתי שנהיית האמא המובחרת. למה? כי החיים האמיתיים נמצאים אצל לאה. החיים האמיתיים זה לא החלום שלנו, זה המציאות שלנו. ולכן, אם נשכיל ונגיד, אני רוצה למצוא באמיתיות בחיים, בקושי של החיים, באתגרים של החיים, בעייפות של החיים, אם אני מצליח למצוא את הרחל בחיים האלה, על ידי עבודה ועל ידי השקעה, אז יהיה לי שלמות בחיים. וזו הנקודה. ואנשים שחושבים, אני מכיר כמה אנשים שפרקו, ובסיבוב השני, עוד פעם חיפשו את הרחל, ועוד פעם קיבלו את לאה. זאת אומרת, זה לא משנה. אם לא נחפש ונעבוד על לבנות את הרחל הזה, זה לא יגיע לשם. ולכן, כל אחד יש לו את החלום שלו, ואז הוא מתעורר למציאות. בשביל להגשים את החלום צריך להתעורר. אז בוא נתעורר ונשקיע. ואם נשקיע, אז נקבל את 12 השבטים, נקבל את השלמות הגדולה הזאת, שגם רחל וגם לאה, כל סוגי האנרגיות בחיים שלנו. אמן ואמן.